שלום לכל תלמידי איזיווי, בואו נראה את שאלה מספר 32. שמעון וראובן איבדו את הדרך הביתה. בנקודה מסוימת החליטו השניים להתפצל. אז שמעון וראובן שניהם היו פה והם החליטו להתפצל. ראובן ילך דרומה במהירות 3 קמ"ש. ואילו שמעון ילך מערבה, שזה הכיוון הזה, במהירות של 4 קמ"ש. לאחר שעה הגיע שמעון הביתה. מה היה המרחק של ראובן משמעון באותו הרגע? אז בואו נבין מה קורה. שניהם התחילו כאן. ראובן הלך דרומה. זאת אומרת שבסופו של דבר הוא הגיע לכאן. ואילו שמעון הלך מערבה. ולבסוף הגיע לכאן. כעת שואלים מה המרחק ביניהם. זאת אומרת שהמרחק ביניהם זה בעצם הקו הזה. מה אנחנו יודעים על הקו הזה? אנחנו רואים שבעצם אנחנו מקבלים פה משולש ישר זווית. זאת אומרת שהקו שאנחנו מחפשים, המרחק שאנחנו מחפשים, זה היתר. אבל בואו נבין מה האורך של כל ניצב. אז אנחנו יודעים שעברה שעה, מהרגע שהם יצאו ועד הרגע שהם הגיעו. שמעון הלך, זה שמעון, הלך דרומה, סליחה, ראובן הלך דרומה, בשלוש קמ"ש, והוא הלך במשך שעה. אנחנו יודעים שדרך שווה מהירות כפול זמן. זאת אומרת שאנחנו מחפשים את הדרך. אנחנו יודעים שהמהירות זה 3. אנחנו יודעים שהוא הלך במשך שעה. זאת אומרת שכל מה שהוא עבר זה 3 קילומטרים. אז המרחק הזה, הניצב, הוא 3. ואותו דבר שמעון. שמעון הלך במהירות של 4 קמ"ש כפול שעה, זאת אומרת הוא התקדם 4 קילומטר. אז הניצב השני הוא 4 קילומטר. וכל מה שנותר לנו זה להבין שמדובר בשאלת גיאומטריה מעורבבת עם תנועה, ולמצוא את היתר, שזה המרחק בין שמעון לראובן. מה אנחנו רואים? יש לנו ניצב 3, ניצב 4, ואנחנו מכירים את השלושה הפיתגורית, 3, 4 ו-5. לכן היתר יהיה 5. ניצב 3, ניצב 4, היתר שווה ל-5. אז המרחק בין ראובן לשמעון הוא 5 קילומטרים. בשאלה שכזאת, אנחנו מתחילים מהבנה שזו תנועה, מסרדטים לעצמנו את מה שביקשו, ומבינים שזה בעצם שילוב עם גיאומטריה, ואז עוברים לחוקי הגיאומטריה. ראינו שמדובר במשולש ישר זווית, וראינו שיש לנו פה שלשה פיתגורית. ולכן תשובה מספר 4 היא התשובה הנכונה.